למי קראת? תגיד, למי קראת? עסק קטן. תגיד רגע, בנק שלי, אני רוצה לשאול אותך משהו. למי קראת עסק קטן? לי? ששרדתי בלעדיך סגרים, מלחמות? לי? שמתמודד בלעדיך עם ספקים, משכורות, התחייבויות? להם אתה קורא עסק קטן? למי קראת עסק קטן? לי? שמצליחה בלעדיך לעבור דרך קירות? לנו? שנותנים בראש למותגים בינלאומיים ומפרנסים עשרות משפחות? למי קראת עסק קטן? העולם אולי קטן, אבל הם ענקים. אני צריך בנק שיתאמץ בשבילי, יזיע. בנק שנלחם בשבילי. גם שמתוק וגם שמרעיל. צא מהמסגן, בוא תרגיש את השטח. עסק קטן. בעלות ובעלי עסקים, מגיע לכם בנק שמבין כמה אתם גדולים, שמתאמץ בשבילכם. תבדקו את מזרחי טפחות עסקים ותקבלו בנקאי אישי ומגוון הטבות מגדילות לעסק. לפרטים כוכבית 8860. בואו, יהיה גדול.